חשבתי שאחרי ההפסקה בין המושבים אני אעלה לנאום נאום ראשון דווקא ביום המיוחד הזה, יום לציון הרצל, ואיתה בכם קצת ציונות, אתם פה שאיבדתם אותה. אבל אני עומד כאן וכאילו לא קרה כלום. מדבר פה טיבי על הדוכן הזה וקורא לגיבורי ישראל, לאנשי כוחות הביטחון, למשטרה, פחדנים. הפחדן הראשי שבורח פעם אחר פעם, שכן אם הוא היה אמיץ כבר היה מוסר את האזרחות שלו ועובר לגור עם אחיו הפלסטינים. הרי אם הוא היה אמיץ ומאמין במה שיוצא לו מהפה כבר היה גר בעזה. הרי אם הוא היה אמיץ והיה מאמין בדרך שהוא מנסה למכור לציבור כולו, הוא כבר לא היה יושב בכנסת ישראל. אבל הביקורת שלי היא לא אליו, היא אלינו, שאנחנו יושבים פה פעם אחר פעם ונותנים לקומץ של כאלה שלא מייצגים אף אחד חוץ מאת הגרועים שבאויבינו לעמוד על הדוכן הזה ולפגוע פעם אחר פעם בגיבורי וגיבורות ישראל. מי שמכם בכלל? תעמדו, תסתכלו במראה, תשטפו את הידיים המלוכלכות, תנקו את הפה הזה שפעם אחר פעם הוציא דברי שנאה. מה קרה? לא קיבלתם מספיק כותרות? מה השנאה הזאת לכם? יום שישי האחרון ביקרתי באחד הכפרים בצפון בטקס אסלאמי, מוסלמי, ורואה אותי אחד החברים מהרשימה הפלסטינית המאוחדת, אני לא אציין את שמו, שכן פחדן גם הוא, שכן אם אני אציין את שמו חלילה הוא ייפגע בקרב הציבור, זה שבוחר אותו. והוא בא ואומר לי, חבר הכנסת חזן, מה אתה עושה פה? איך יכול להיות שאתה נמצא כאן בינינו? זה ההבדל ביני ובין החברים שלי לביניכם. יש גם אחד מחברי הכנסת מהרשימה הפלסטינית המאוחדת שיושב פה באולם, שאמר לי לא מזמן, חבר הכנסת חזן, כמה אני אוהב אותך, מה עושים לך, מה רוצים ממך? אני אומר, אתה אוהב אותי? אדוני היושב ראש, אני מסתכל עליו, אני אומר, אתה אוהב אותי? איך אתה אוהב אותי? והוא אומר לי, אתה הכי ימני פה, הכי אידיאולוג, אבל אתה לא גזען. אז אני שואל אותו, חבר כנסת שיושב פה והוא שומע אותי טוב, מה הגזענות אצל החברים שלך? מה השנאה הזאת? לא נמאס לכם? נוסעים במכוניות פאר, מקבלים משכורת מהמדינה, תנאים, שירות, במה, רק לבצע הכפשות. אם אתם תמשיכו בדרך הזאת, לא בסיסמאות, בעבודה קשה נעיף אתכם מפה. חיילי וחיילות צה"ל, שוטרי ושוטרות, אנשים במבצעים לא יצעדו לבד, ואתם לא תהיו פה. תודה רבה. תודה רבה.